שלום. אורות הקודש. בית ריש צדיקים. רשמי הקודש. אלה פרטים של הכללים הגדולים שבפרק א' הקודש עצמי, פרק ב' ג', לאט לאט יורדים לפרטים. בפסקה קודמת דיברנו על חיי הקדושה, שזה בעצם מסילת ישרים, פרק כ"ו. מסביר איך לאט לאט אדם נעשה קדוש. מתחילים אנחנו לקלוט את רשמי הקודש מעט מעט, נקודה אחר נקודה, מתנוצצת עלינו כמטר וכרביבים יורדים הם עלינו. הופעות שחקים אלו מתקבצם יעשו כולם אבוקת אור גדולה אחת, ייסדו בנשמתנו את מרכזם ומסלולם יחדור את כל מציאות הווייתנו. הכותרת זה רשמי הקודש. בעולם שלנו, העולם הוא לא הכל קודש, הוא עולם, אבל יש רשמי קודש. אנחנו קולטים רשמי קודש. מה זה רושם? רושם זה דבר שנשאר אחרי סילוק. היה משהו, והוא הלך, אבל נשאר רושם. כתבתי עם הדיו, מחקתי, נשאר רושם. יציאת הצדיק מן העיר עושה רושם. חבל, הוא הלך, הוא כבר לא נמצא. עכשיו גם בספר הכוזרי, אל תטמע שיש רשמים אלוקיים בעולם התחתון. הוא תמע, איך האל יכול לדבר על בני אדם שהוא אפסי כמו נמלה שקויה. גם את הנמלה
הוא מנהיג. אז ריבונו של עולם הוא כביכול הסתלק מן העולם. אם הוא לא היה מסתלק, אז לא הייתה לנו בחירה חופשית. לכן הוא הסתלק. כדי לאפשר את העולם. באמת הוא לא הסתלק. זה לא יכול להיות. ספר נפש החיים החריגים. הוא הסתתר. לסוד הצמצום. הסתתר. כאילו אין. אני לא רואה. לא רואה בעיניים. לא שומע. הכל פועל. על פי חוקי טבע. שורח, עוצר. אין. כאילו. כי באמת הוא כן. אבל הוא מסתתר. אבל עכשיו אני אדבר מבחינתנו. מבחינתנו אין. לא רואים. אבל כשהוא הסתלק, כאילו הסתלק, כדי לתת מקום לבחירה החופשית, הוא השאיר רושם. לא הסתלק לגמרי. זה מה שנקרא בארמית הרשימו. השאיר רשימו. השאיר פירורים של אור אלוקי. לא יותר מדי. אחרת אין בחירה חופשית. ולא פחות מדי. כי אז אין כלום, הכל חוזר לעין ואפס. אז יש רשימו. אכלתי, גמרתי לאכול, אבל זה היה טעים, זה היה טעים. אין לי כבר האוכל. רשימו. אז הקדוש ברוך הוא השאיר נקודות של רשימה בעולם. אפשר לקרוא לזה נקודות, נקודה אחר נקודה. אורות הניקודיים. אפשר לקרוא לזה שפה יותר פשוטה, ניסוצות. ניקודים, עקודים וברודים. אכפת לי כל הדברים האלה. כל הצון של יעקב, הנקודים, נקודים. הוא אמר נקודים יהיה נקודים. הוא אמר ברודים יהיה ברודים. הוא אמר... זה לבן, אני לבן, רמאי, רצה לרמות אותו. יעקב אבינו, מקלות, המחשוף הלבן, מה זה מעניין? זה מספיק לכתוב, יעקב אבינו, עבד ביושר, ועשה רכוש רב, פסוק אחד. ויעבוד יעקב, יומם וליל. השם בירך את יעקב. ואחר כך עוד במזכור. 20 שנה עבדתי אותך, והחלפת מזכורתי 10 מונים, ואם תאמר נקודים, וילדו נקודים. אני... מה? תשובה. זה סיפור אמיתי. אבל יש פה רמז. Gracias.
יש עולם הנקודים. יש נקודות קטנות של אור האלוקים, אבל הנקודות האלה הן מחיות את הכל. ואדם קולט את רשמי הקודש מעט מעט. ריבונו שלם הוא קודש. הוא הסתלק, יש יכול. אבל יש רשמי קודש. כאילו התרוקן. אבל גם הכאילו הזה הוא לא מלא. יש רשימו. נקודה אחר נקודה מתנוצצת עלינו. ניצוצות. אני מלקט ניצוצות. האדם הקדוש מתחילים אנחנו. וזה אנחנו. זה הוא. זה הרב קוק. זה אנחנו. זה לשון הנבא. לקלוט רשמי הקודש. עוד נקודה, עוד נקודה, עוד נקודה. בכל דבר יש רשמי קודש. בכל פעולה. באכילה, ובשתייה, ובשינה, וביקיצה, הכל מלא נקודות. איך אומרים המתמטיקאים? לנקודה אין אורך ואין רוחב. איך זה יכול להיות? אני לוקח נייר, חותך את הנייר לשתיים. אז יש פס. מה הוביל של הפס? אפס! חותך ככה, מה הוביל של הפס? אפס! לבין הנקודה, אומרים המתמטיקאים, היא אפס על אפס. אבל הנה, פה יש לזה. זה הציור, אתה מצייר נקודה, ואתה לא מבין שאין לה עובי ואין לה רוח. היא הפשטה. אז יש נקודות כאלה, שאתה לא יכול לתפוס בחושי הבשר. אבל איך אני מתחיל לקלוט? זה בהמשך. פה לא ראינו איך. אפשר לומר. תורה, מצוות, אשר קידשנו במצוות. עוד נקודה, עוד נקודה. כל מצווה שאתה עושה, אתה מלקט עוד נקודה. עוד מצוות, עוד מצוות, עוד מצוות. הרבה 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 מצוות, הרבה נקודות. ניצוצות. ניצוצות מתנוצצים עלינו כמטר. וכרביבים יורדים הם עלינו. אבל מטר ורביבים זה הרבה. זה לא נקודה. לא, הרבה הרבה נקודות. הגשם זה טיפות מים. מה זה טיפת מים? כלום. אבל מיליארד מיליארד טיפות מים. כרביבים על הדשא. כרביבים על הסגסרים על הדשא. כרביבים הם הורדים עלינו הופעות שחקים אלו בהתקבצם. מתקבצים עוד נקודות, נקודות, עוד נקודות. בסוף זה נעשה מטר ורביבים. הופעות שחקים. זה מן השמיים. אנחנו בארץ, אנחנו מחוברים במידה מסוימת. לשמיים. מן השמיים יש עוד נקודה, עוד נקודה. מתקבצה. יעשו כולם אבוקת אור גדולה אחת.
עוד ניצוץ, עוד ניצוץ, אור גדול. ייסדו בנשמתנו את מרכזם. מרכזם של מה? של המטר, אור ביביל. הם בונים את אישיותנו. את מרכז אישיותנו. ככה הולך ונבנית הקדושה, הקודש, רשמי הקודש. לא פתאום בבטח. עוד נקודה, עוד נקודה. עוד פירוט. פרוטה לפרוטה מצטרפת לחשבון גדול. מרכזם ומסלולם יחדו את כל עצמיות הווייתי. אדם הוא קדוש מכף רגל וראש. אפשר עוד משל. כל נקודה זה תו. עוד תו, עוד תו. דו רמי, רמי דו. סימפוניה עצומה. סימפוניה, סימפוניה כוונה שים יחד, פוניה קולות, הרמוניה פנימית עצמה. והננו הולכים ומתקשרים אל הסיגול של הנשמתיות הכללית, שכל האורות הנקודיים שבכל האורות הנקודיים היא ממלאה את התפשטות חיים. אני מתקשר. עוד מצווה, עוד קדושה, עוד מעשה טוב. ואז אני מסתגל לקלוט את הנשמתיות הכללית השמימית, את האבוקה הגדולה, אבוקת האבוקות, את האש שבכל האורות הנקודיים היא הנשמתיות הכללית ממלאה את התפשטות חייה. הנשמתיות הכללית היא מתנוצצת בכל נקודה ונקודה פרטית. כן, כל נקודה היא נקודה של הנשמתיות הכללית. הרשימו. אין פסי נקודה ברשימו, נקודה ברשימו. אני מלקט. נבזרים. וככל שאני מלכה, אני מתקדם ומתקדם עד שאני נעשה כשר לנשמתיות הכללית. זה הקודש, זה הקדושה. עוד נקודה, עוד נקודה. זה בונה מרכז האדם. אבל איך? כאמרנו, אני מלקט, אני זה, אבל איך? אני אמרתי. הוא לא אמר, אני אמרתי, מה עם שם? תורה ומצוות. תוספות הקדושה. כל נקודה היא תוספת. עוד תוספת, עוד תוספת. הולך ומתווסף. באים אורות הקודש. אפשר לקרוא לזה אורות הקודש. אפשר לקרוא לזה האורות הנקודיים. אפשר לקרוא לזה רשמי הקודש.
לקרוא לזה הנשמתיות, התפשטות הנשמתיות הכללית. מילים נרדפות. באים אורות הקודש. איך? הנה יש רשימה. על ידי לימוד תורה, על ידי הגיון החוכמה, על ידי קיום המצוות, על ידי הדרכות המוסר והמידות הטובות. כל אחד מסוג מיוחד, מגוון מיוחד. זהו. כל דבר טוב, מלמעלה למטה. למעלה למעלה, לימוד תורה. אני קונה ספר, לומד תורה. משנה, גמרא, יותר נמוך, הגיון חוכמה. אני מתעמק, מקשה, מתרץ, הוגה, מברר. זה פחות. יש הגמרא, יש הסברות שלך. לא, מה, אתה נגד הסברות שלי? אני בעד הסברות שלך. אבל הסברות שלך הן פחות מהגמרא. טוב, אז אני לא אגיד סברות. לא, צריך להגיד סברות. אבל בענווה. לדעת שהסברות שלי, נו, קצת, קצת הבנתי את הגמרא, קצת. אבל קצת הזה, זה הרבה. אז זה מתחיל מהתורה. יכול להיות תורה, תמיד הרמב״ם אומר, תורה וחוכמה, תורה וחוכמה. תורה זה מה שכתוב פה. זה חוכמה. מי שיש לו תורה, אין לו חוכמה. אז הוא לא תמיד חכם. אבל מי שיש לו חוכמה ואין לו תורה, וזה כופר אפיקורוס, ממציא דברים. הלאה, עד ידי קיום המצוות. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, ספר אות התשובה, בכל מצווה ממצווה, מתלחצים מיליוני קוביקים, המון אורות, אין במצווה אורות, כמו בלימוד הגמרא או התורה, אבל יש הרבה אורות. למה יש פחות? כי זה מעשי. מה זה יש לי ציצית? זה כתוב, זה מצווה ציצית. אבל זה לא בדיוק. מה אתה אומר ציצית על שור שנגח את הפרה? יש יותר נמוך. הדרכות המוסר, במידות הטובות, זה כלל אנושי. צריך להתאם בצורה מוסרית. צריך מידות טובות, זה לא דיונים. אם המידות הטובות זה מעל המצוות, זה לא מעל המצוות, שורש המצוות, לא שורש המצוות. זה לא הנושא שלנו. יש פחות אור אלוקי. אבל זה יותר קשה, תיקון מידות ידוע. ומי שאין לו תיקון מידות לקיים המצוות ידוע. אבל זה הבסיס. כל אחד מסוג מיוחד, מגוון מיוחד. יש גוון של תורה, יש גוון של חוכמה, יש גוון של מצוות, יש גוון של מוסר ומידות. גוונים של מה? של אורות הקודש. זה דו, זה רי, זה מספר. ובכל זה יש תוספות קדושה, מלמעלה למטה. והם מתרכבים בתוכן שלו. הרכבה. הרכבה כמו סימפוניה, הרכבה. או בית מורכב מחלקים. פה חשמל, פה מים. בתוך הנשמה עסוקה בהם
מרוממים הם את ערכה של הנשמה, גם שהנשמה היא חלק וגם היא מעל, אבל גילוי הנשמה, מוסיפים לה חיים עצמיים מקוריים. מוסיפים לה חיים עצמיים מקוריים מן המקור, מן המקור העליון, זורם לתוך הנשמה. היא נעשית מקורית, עצמית, לא חיצוני, לא דברים, זה אילוצי מציאות. מקורי תחתי משמע, מן המקור ומיוחד. מה שכתוב פה זה מה שראינו קודם. רשמי הקודש, תוספות הקדושה. רק שם הוא מסביר מה המקור, אורות, ניקודים, פה הוא מסביר איך זה קורה. בהוספה זו, כמובן הפלא הוא הרב קוק לא כתב כל זה ברצף, זה נזיר סיניה, זה רוח הקודש של עריכה. ואוסף הזו, ספוגה היא מכל היש הרוחני. כל היש. הנשמתיות הכללית שבכל האורות הנקודיים. כל תוספת יש בה כל היש. כל תא שבגוף יש לו בגרעין כל הרכוש הגנטי של האדם. אתה יכול לקחת כל תא ומן התא הזה לייצר כבשה. תא הזה קטן, הנה עכשיו ירדתי, הורדתי מיליונים של תאים. נוקחים כזה אחד, מיקרוסקופ, מגלים את זה, בן אדם. בכל תוספת יש הכל, ולכן הן יכולות להתרכב יחד בהרכבה. הוספה זו היא ספוגה, היא מכל היש הרוחני. אז אני לא צריך הרבה תוספות, מספיק לי תוספת אחת, לא. כל תוספת יש לה סוג מיוחד וגוון מיוחד. אז היא מיוחד, אז היא לא ספוגה מהכל. כל תא בגוף, יש לו כל הגנים. אבל פה זה התפתח לעין, פה לאוזן, פה לרגל. למה? פילי הטבע. מתי רואים פדלי הטבע? כשזה לא הולך. נחמד שהיש הגשמי והמעשי כלול כבר בתוכו. זה היש הרוחני, גם היש הגשמי והמעשי. היש הגשמי והמעשי הוא ביטוי של היש הרוחני. כלול הוא מכל המצוי. כל ההוויה נכללת בנשמתיות הכללית. הוא מזביע, הוא מרווה את הנשמה. אפשר לומר, מזביע ומרווה את הנשמה. אפשר לומר, לקלוט רשמי הקודש. אפשר לומר, מטר ורביבים יורדים עליהם. אפשר לומר, סיגול אל הנשמתיות הכללית. הוא אומר,
מסביע ומרווה את הנשמה ומטעימה מכל. כי הנשמה זה לא מעניין אותה אוכל ושתייה, זה מה שמעניין אותה. לכן זה טעים לנשמה, והיא באיתניותה נעשית איתנה. למטה, שורה האחרונה, איתן העולם, אברהם אבינו, איתן האזרחי, היא חזקה, היא איתנה, חוזרת היא ומשפיעה ממקור חילה הפנימי אל הכל. האדם הקדוש נפעל מכל היש ופועל על כל היש. זה יפה מאוד. זה במיוחד בפסקה הבאה. עושה טובה לכל המין האנושי, ולכל בעלי החיים, ולכל הצמחים, ולכל ההוויה. הוא קולט את הקודש, אור ישר, אור חוזר, מחזיר את הקודש. כמו שכדור הארץ מקבל אור מן השמש, הוא מחזיר אור. לא כל האור, כי חלק נספג בכדור הארץ, חלק חוזר. ויש אפקט חממה. אם לא אפקט חממה, יהיה קר פה. אם יש יותר מדי חממה, חם פה. בדיוק, בדיוק. רק עכשיו, בגלל הפסולת התעשייתית, אז יש אפקט חממה מוגבר, אז יש התחממות כדור הארץ. אפילו רואים את זה בארץ. נכון? 6 שנים לא ירד גשם. חם. אני רואה, נו. כבר כמה חורפים, אני לא לובש מעיל, איך קוראים לזה, דובון. מעיל רגיל. נעליים נמוכות, עוד לא בלי גטקס, נתחמם, ידוע. זה סתם רושם, אבל גם אנשי המדע אומרים. אז אדם, הוא קולט אורות והוא מחזיר אורות. איך הוא מחזיר אורות על זה? כבר נושא אחר. זה לא בשבילו. אגואיסטי. חוויה. לא. אם כן, מסביר ומרווה את נשמה בלי הכל, והיא, הנשמה, בתניותה, איתנה, חזקה, בנויה מקודש, חוזרת ומשפיעה ממקור חילה הפנימי, אל הכל, אל כל היש, אל כל היש הרוחני, אל כל היש הגשמי, אל כל בני אדם, אל כל הצמחים, כל בעלי חיים, אל הכל. אז הוא עושה טוב על הכל. זהו. יש קולט שמש, נכון? והוא מחלק חשמל לכל. תיאורטית אפשר לתת לכל אחד קסקט. עם קולט קטן, ראיתי כזה, קולט קטן, זה מפעיל לו מאוורר קטן, שמאוורר אותו. ראיתם כזה קסקט? מעניין. אבל זה לא ככה במציאות. ככה אי אפשר מכונת כניסה וזה. אפשר להגיד מאוורר קטן, צריך טיפה אנרגיה. אז יש קולט, קולט שמש, יש קולט רוח, יש קולט אנרגיה הידראולית, מים, זורם, וזה מחלק. שללה, איך כתוב? יש את חייל? מה?
תחלק שלל. תחלק שלל. יש לה שלל, מחלקת שלל. אז הנשמת האדם קדוש, היא מחלקת שלל. לכל היקום. ממה שהיא קיבלה. זה לא בשבילה אגואיסטית. והאורות הרוחניים בעצמם, שמהם באו תוספות החיים הללו אליה. הרי יש אורות רוחניים שמקריאים תוספות חיים, נכון? יש נשמתיות כללית שמתגלה באורות ניקודיים. יש רשמי הקודש שבאים מן השחקים, הופעות שחקים. יש שחקים, יש הופעות שחקים. האורות הרוחניים, השחקים בעצמם, שמתגלים ברשמי הקודש או תוספות הקדושה, שמהם באו תוספות החיים הללו אליה, אליה זה הנשמה שבפסקה הקודמת, הנשמה של האדם הקדוש, חוזרים, אור חוזר, ומאירים באור יקר, מהפרה. ככל שהפרה מניקה, יותר יש לה חלב. באור נהדר, נהדר ונערב, מלא נגות, מלא תעצומה, וברכת שדי ממרומים, מתגדלת ועולה כפורח. זה נפש החיים, פרק, שער א' פרק א'. שלא יאמר אדם, מי אני הדל וחדל? לא נכון. אתה פועל בעליונים, בכל מצווה, בכל פירור. כמו שכתוב, רואי רוכב שמיים בעזרך בגבתו שחקים. צור ילידך תשי. אל תקרא בנייך, אלא בונייך, אתה בונה עולמות עליונים. הוא מביא הרבה מדברי חז"ל. אז האדם הקדוש הוא סופג תוספות קדושה, מחלק אותם לחבר'ה. איך הוא מחלק לחבר'ה? זה הפסקה הבאה. והוא מחזיר אותם למעלה, ולמעלה יש תוספת תורה, וכמובן יורדת עוד יותר אורה, ואז הוא מקרין למעלה עוד יותר תוספת. ככה זה מתחבא. אשרי איש הגורם ברכת עולמים זאת בכל מעשיו ודרכיו. זהו איתן העולם, איתן העולם, צדיק יסוד עולם, היש בעץ, ראשי שמגן על הדור, כמו עץ. איתן העולם, כמו אברהם אבינו, איתן האזרחי. איתן האזרחי, כי ממנו זרח אור לעולם. אז אצל האדם הקדוש יש פעולה כפולה. הוא תחלק שלל והיא מחזירה למעלה. היזון חוזר. כל פסקה
מידע נוסף. מה המקור של כל הדברים האלה? בזוהר, בארי, הוא מביא בספר נפש החיים, מביא כל דבר מקורות, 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 לא אומר פירור בלי מקור. הרב ז"ל בלי מקורות, זה חזון יומיומי. יש אפילו מה שנקרא תוספת נשמה. כלומר, יש מחשב, אתה עושה פעולות עם המחשב, הוא זוכר, הוא נעשה יותר חכם, הוא נותן לך, אתה נותן לו, הוא נותן לך יותר, הוא נותן לו, נותן לך. אתה משחק שחמט עם מחשב, כל הזמן הוא נעשה יותר חכם, יותר חכם. ויכול להיות אפילו אדם, זה נדיר, תוספת נשמה. כמו שפותחים את המחשב, מוסיפים עוד איזה חלק, לא יודע איך זה נקרא, שבב. ואז זה מגדיל להרבה מאוד. לא להרבה כסף, עוד שבב. אפילו דבר כזה, טלפון, אפשר להוסיף עוד שבב. אז יש לו זיכרון איזה, יותר גדול מזה. זה תוספת נשמה. זה לא פירור, אלא כל כך הרבה, כל כך הרבה תוספת נשמה. זה נקרא בורות התשובה, פרק ב', תשובה פתאומית. יש תשובה הדרגית, עוד תוספת, עוד, עוד, עוד. יש תשובה פתאומית. נעשה אדם אחר, כמו המחשב שהוסיפו שבב, זה מחשב אחר. איך זה קורה? כתוב שם, אשר יש לחפש את נתיבותיה על פה? בעמקי תעלומה. זה סודות. זה לא אנחנו, זה לא אדם רגיל. זה אחרי, הרבה, הרבה, הרבה תוספת של שם. הוא לא מדבר על זה פה. רק זה להגדיל. נעשה אדם אחר. ואם קטע לומה נתיבותיה, זה לא דברים בשבילנו, כן? כן. זה גם מה שכתוב בסידורים לגבי שבת, חבל מתוספת רוח, נשמה יתרה. כן, שבת יש נשמה יתרה. גם זה אם קטע לומה. טוב, יש נשמה יתרה. טוב, אנחנו לא יודעים מה זה נשמה, אז גם לא יודעים מה זה נשמה יתרה. ודאי נשמה יתרה בשבילה. והיא נפש, נפש. טוב. פחות מסובך.